הפכנו למה שהייתה איטליה. כך אמר אתמול ראש הממשלה נתניהו כשהזהיר מפני הליכה לבחירות חדשות. אז יצאנו לבדוק עד כמה נדיר או דווקא שכיח בהיסטוריה העולמית המצב הזה שמנהיג, המנהיג הנבחר, לא מצליח להקים ממשלה והמדינה הולכת לבחירות מחודשות. והאם המצב הזה מעיד על משבר עמוק, או אולי פשוט זה חלק מהמשחק הפוליטי. דג נסיכת הנילוס הוא מצרך מבוקש ברחבי העולם, אבל מאז שהתאהבו בו יותר ממיליארד סינים, התברר שהדג הזה פשוט הולך ונעלם. מאיכן? מאגם ויקטוריה שבאפריקה, שם הוא נמצא. אנחנו ננסה להבין אם אפשר עוד להציל את הנסיכה האפריקנית מידי הסינים. וגם נחזור למנהיג האחרון של ברית המועצות. סרט חדש המוקרן כעת בפסטיבל דוק אביב מציג ראיון מיוחד עם מיכאיל גורבצ'וב. אז נתן שרנסקי, שהיה אסיר ציון הראשון שגורבצ'וב שחרר מהכלא, יהיה איתנו ויסביר למה המנהיג שהיה פופולרי כל כך בעולם לא זכה לאהדה והוקרה דווקא אצלו בבית במולדתו. שלום לכם, אנחנו עם תוכנית קדושה בענייני העולם היום, וגם כל הזמן עם עין בוחנת מה קורה כאן אצלנו. תכף נבדוק עד כמה המשבר הפוליטי שלנו כאן עכשיו חריג כל כך בהיסטוריה של עשרות השנים האחרונות במערב, ואולי דווקא לא. אבל קודם כל, אנחנו איתך, כתבנו הפוליטי מיכאל שמש. מיכאל, שלום. אתה יודע מה? בואו ניקח אותך הכי פשוט. אנחנו קצת יותר מ-24 שעות לפני תום המועד שבו יכול נתניהו להציג ממשלה או לחזור לנשיא או לחזור ללכת לבחירות. איפה הדברים עומדים? האם יש בחירות או ממשלה? אז תראה, בדיוק לשאלה הזאת מתייחס ראש הממשלה לפני זמן קצר, והוא אומר אמירה שהיא מאוד מעניינת והיא די משקפת את מה שקורה כרגע. נתניהו אומר, ככל שאנשים יבינו, ובמערכת הפוליטית יבינו, שאנחנו רציניים ללכת לבחירות, ככה הסיכויים לכך שבסופו של דבר אכן יהיו בחירות, הסיכויים לכך הם הולכים ופוחתים, ובעצם זה המסר של נתניהו לאנשי הליכוד כדי בשיחה הזאת לצרף את כחלון, כפי שאנחנו יודעים, אבל העניין הזה מתאר בדיוק את מה שקורה כרגע. אם בכנסת ואם בציבור תהיה תחושה שיש בחירות, דרך אגב, אנשים עדיין לא כל כך מעכלים את הדבר הזה, אבל אם יבינו שבאמת הולכים לבחירות, יכול להיות שמשהו באמת יזוז במסע ומתן, שצריך לומר גם עכשיו תקוע. אקשה עליך ותגיד לי מה הפתרון לפלונטר. לכאורה, כדי שתהיה ממשלה ולא בחירות, או החרדים או ליברמן צריכים לא סתם לוותר, הם צריכים להתקפל עם הזנב בין הרגליים. או שהחרדים מתקפלים, ולגמרי מתקפלים, או שליברמן מתקפל ואומר שהוא לא יתקפל. איך אתה יכול לרבע את המעגל הזה? האם יש איזה נוסחה, מתווה שעובדים עליו, הצעת פשרה נורא יצירתית, ששניהם יגידו ניצחנו? אז תראה, במהלך החודשים האחרונים, כמעט כל הצעות הפשרה כבר עלו. זאת אומרת, שמחפשים את הסולמות, סולם שיוכלו לתת אותו לליברמן ולחרדים כדי לרדת מהעץ, כבר כמעט ולא נשארו סולמות כאלה. אבל מה? יש סולם אחד שאנחנו דיווחנו עליו היום מוקדם יותר, והוא הצעה שדנים בה, צריך לומר, ברצינות גם בשעה זו, גם בישראל ביתנו, גם בליכוד, וגם גורם במערכת הפוליטית. ההצעה הזאת אומרת בעצם נעביר את חוק הגיוס איכשהו ככה, רק את עניין היעדים שכל כך קריטי וכל כך נוגע לחרדים, נעביר אותו בחקיקת משנה, שגם מי יש לה כוח מסוים וגם מי יש לה את... זה מה הסיכוי ששני הצדדים יכולים להסכים על המתווה הזה? הסיכוי לכך הוא סביר כרגע ולא מעבר לכך. ליברמן עדיין לא נתן תשובה חיובית לדבר הזה באופן מוחלט, וגם החרדים לא, אבל אני יכול לומר לך שמתוך כל הפתרונות המוצעים, אם יש סולם שהצדדים יכולים לרדת מהעץ, אז זה באמת נראה לי הסולם, ולא נותר עוד הרבה זמן, כפי שאמרת, פחות מ-24. השאלה היא, בסופו של דבר, האם ליברמן מוכן לפשרה, מוכן לממשלה, ועכשיו זה רק הקונסטרוקציה שיתנו לו עם החרדים, או שהוא החליט קטגורית שהוא לא רוצה את נתניהו ראש ממשלה, וכל היתר זה משחק. מה, יש לך תשובה? אין לי תשובה, וזאת שאלת השאלות של כל המשבר הזה, ואני חושב שהתשובה לכך תהיה בעוד קצת יותר מ-24 שעות. אם ליברמן באמת יוביל את ישראל לבחירות חדשות, והכנסת הזאת תהיה הכנסת הקצרה בהיסטוריה, זאת בהחלט תהיה תשובה לכך שהוא... מיכה, אני אוהב שאתה מתחמק באלגנטיות כשאתה לא יודע את התשובה כמו כולנו. כל הכבוד. תודה, מיכאל. נתראה גם מחר. תודה. עכשיו אנחנו רוצים להסתכל על המשבר הפוליטי הזה כאן אצלנו בפרספקטיבה קצת יותר רחבה. אנחנו אומרים שלום לדוקטור עופר קניג מהמכון הישראלי לדמוקרטיה ומכללה אקדמית אשקלון. ערב טוב. למה הזמנו אותך? כי נתניהו אתמול הרים לנו להנחתה, והוא אמר, חבר'ה, אתם רוצים שנהיה כמו מישהו אחר, שנהפוך פה בלשון החמישייה הקאמרית רפובליקת בננות? הנה הדברים שנתניהו אמר, לאן עלול להידרדר המשבר הפוליטי. יש לנו? כן. יש לנו? ננסה לנגן? ואני אומר לכם שוב, מעומק הלב, וגם השכל,
אין שום סיבה לגרור את המדינה לבחירות מיותרות שיעלו הון עתק וישתקו את כולנו. עוד חצי שנה. מה אנחנו הפכנו למה שפעם הייתה איטליה? שנמצאים במשבר אלקטורלי פרמננטי? אנחנו מדינת ישראל. אנחנו מדינה חזקה. אנחנו מדינה דמוקרטית. ובכן, איטליה? מה היה באיטליה? לא ממש ככה. מלכה, אני שמח על ההזדמנות שלא כל יום יש לאיש פשוט כמוני הזדמנות לתקן את ראש הממשלה נתניהו. כן. אז קודם כל, איטליה היא כן מדינה דמוקרטית וחזקה, אבל איטליה אף פעם לא הייתה נתונה במשבר אלקטורלי פרמננטי. Mm-hmm. היו שם הרבה חילופים של ראשי ממשלה והרבה חילופים של ממשלות. רק אבל נגיד את סופנו, אנחנו לא מדברים על פסטיבל ברלוסקוני. אנחנו מדברים על שנות ה-60 וה-70. שנות ה-60-70. כן. שלא הצליחו להחליט מי השולט מבין מפלגות השלטון. הייתה מפלגה אחת דומיננטית. כן. הייתה כל מיני שותפות מתחלפות. הרבה מאוד ראשי ממשלה התחלפו בתוך מפלגת השלטון, אבל הבחירות התקיימו פחות או יותר כסדרם, פעם בארבע, פעם בחמש שנים. כלומר, זה לא המצב שבו אנחנו כיום. זה אולי יותר דומה למצב של שנות ה-50 אצלנו, שבן גוריון מאוד אהב להתפטר, ואז להקים ממשלה חדשה, בלי ללכת לבחירות. אוקיי, עכשיו, אחרי שתיקנו את ראש הממשלה, בואו נדבר על הדוגמאות שכן קיימות, נאמר במחצית השנייה של המאה ה-20, במדינות המערב, במדינות דמוקרטיות, שלאחר בחירות לא מצליחה לקום ממשלה, והולכים מיד לבחירות נוספות. כמה פעמים זה קרה, ומה מאפיין את המקרים האלה, איפה? אוקיי, אז צריך להגיד שזה קורה. Mm-hmm. זה לא קורה הרבה, אבל זה קורה לפעמים. זה לא אסון לדמוקרטיה, אף דמוקרטיה לא התמוטטה בינתיים מאז מלחמת העולם השנייה בגלל הדבר הזה, אבל זה כן קורה. למשל, בריטניה 1974, היו בחירות בפברואר, בחירות לא החלטיות, אף מפלגה לא זכתה ברוב, והבריטים לא ידעו אז מה זה קואליציות, לא ממש אוהבים קואליציות. ראש הממשלה הית' הפסיד, מנהיג הלייבור הרולד ווילסון ניצח, אבל לא היה לה רוב מוחלט כדי להקים ממשלה. הוא התחיל בתור ממשלת מיעוט, אבל מהר מאוד זה התפרק, ואחרי חצי שנה היו בחירות חוזרות. אם נתקדם הלאה לקצת... לפני שאתה מתקדם, הכינון הוא מראש, ממתק ארכיוני כמו שאומרים אצלנו במערכת, ההכרזה על פיזור הפרלמנט בבריטניה, אז וואו. שגם שם הלכו לבחירות חדשות מיד אחרי הבחירות הקודמות, הנה. A proclamation dissolving the present parliament and declaring the calling of another. זה קרה גם בספרד לא מזמן, נדמה לי פעם בקנדה, יוון, זה קורה. זה קורה, זה קורה. יוון זה קרה לה ב-2012 כאשר היו בחירות, היו כמה סיבובים, ניסיונות של הרכבת ממשלה, לא הצליח, היו בחירות אחרי חודש וחצי. ספרד, רק לפני חודש היו בחירות פעם שלישית ב3.5 שנים האחרונות. זה קורה כאשר יש בחירות, התוצאות הן לא החלטיות, כלומר, אף מפלגה לא זוכה ברוב מוחלט, או משהו במבנה הבין גושי לא מאפשר להקים ממשלה, ובנסיבות האלה, לפעמים הפוליטיקאים מרגישים שאין ברירה אלא לעשות מישמש וללכת לעשות שוב בחירות. אבל אולי כאן אנחנו בכל זאת נבדלים, כי במקרים שאתה תיארת, היה מה שנקרא not inclusive, זאת אומרת, משהו לא... Inconclusive election. Inconclusive, כן. זאת אומרת, לא החלטיות, היה מין טקו כזה. נכון. פה זה לא נכון. המקרה. אני פה זה לא המקרה. לגמרי. המקרה של... שאנחנו נמצאים, המשבר שאנחנו נמצאים בעיצומו, התוצאות של הבחירות היו מאוד החלטיות, כן? אני... 65, 55. כן, זה לא אותו דבר. אני חושב שאנחנו בעיצומו של משבר ש... אתם מתקשים, הפרשנים כן. מתקשים להסביר, הפוליטיקאים מתקשים להסביר, וגם מדעני המדינה מתקשים להסביר. תשמע, יש טענה קבועה שאומרת שבישראל, בגלל ריבוי הסקטורים, יש כל כך הרבה מפלגות קטנות שהופכות את המשילות לדבר בלתי אפשרי. הסחטנות הפוליטית היא בלתי אפשרית. האם אתה חושב שזה נכון בהסתכלות משווה למקומות אחרים? כי באמת, אתה יודע, זה סיוט להיות פה ראש ממשלה ולנסות להרכיב קואליציה. תראה, במשך שנים אנחנו מנסים להציע תיקונים לשיטה, לחזק את המפלגות הגדולות, לחזק את מעמד ראש הממשלה, להקטין את הסחטנות של הקטנות. אבל הנה, דווקא עכשיו בבחירות האלה, אחרי שני עשורים, אני חושב שזה שתי מפלגות גדולות, 35, זה ההישג הכי גדול שלהם בהרבה שנים.
רוב מוחלט אף פעם לא יהיה פה. כן, במבנה החברתי-פוליטי של מדינת ישראל. אבל שוב, כשאנחנו מסתכלים מבחינה השוואתית, מפרספקטיבה בינלאומית, כשאני מסתכל על על הפוליטיקה בשבע, שמונה שנים האחרונות, הפוליטיקה בהרבה מאוד דמוקרטיות מערביות שתמיד היו יציבות, מבוססות, קורה שם, קורים שם דברים. אני רק מזכיר לך את ממש נקודה עכשיו. אנחנו צריכים לסיים אז במילה. תרזה מי התפטרה, הקנצלר באוסטריה בצרות ועוד ועוד. בתור עובר קניג על המשבר הפוליטי, גם בראייה עולמית. תודה רבה. תודה, תודה. ועכשיו אנחנו במסע היומי שלנו מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. Chegar na minha casa dizer pra minha sogra e pros meus filhos que meu marido tá morto. This is a very catastrophic, not over yet scenario that we're dealing with right now, and people have to be informed. It's so brilliant. It's like watching like the whole time period like come to life. They have such lovely costumes and they look so beautiful. It's so cool. כך בסין, אנחנו צריכים לעשות כבר עכשיו הפסקה אחת, קצרה, אחרונה לגמרי. אחריה, בין היתר, נחזור למנהיג האחרון של ברית המועצות, מיכאיל גורבצ'וב, סרט יהודי חדש, על חייו, עם ריאיון בלעדי איתו, מוקרן כאן בארץ. נתן שרנסקי, שהיה אסיר ציון הראשון שגורבצ'וב שחרר, יהיה כאן איתנו כדי לנסות להעריך למה גורבצ'וב, שזכה להערצה עולמית, לא היה פופולרי דווקא אצלו בבית. העולם היום פחות משתי דקות, ואנחנו חוזרים, יישארו עמנו. אשכנזי זה שם מזרחי שמציפה את השדים הגזעניים של מי שהיה אמור לנצח אותם כבר מזמן. נעסוק בעוד שלל נושאים, אומנות, תרבות והגות, בזיקתם לעצם החיים. גאולה ולונדון, הערב ובכל ערב, 7:20, כאן 11. הערב. ככל שאנחנו מעמיקים, נראה לנו שאנחנו נמצאים בנקודה קריטית. שטח הפקר סוגר את עונה. בריאיון מיוחד עם ראש הממשלה. כל עוד מדיניות איראן לא השתנתה, שלושה דברים. לחץ, לחץ ועוד לחץ. על מה שקורה מעל ומתחת לפני השטח באיראן. אני מעריך שיראו את הריאיון הזה גם באיראן. מה המשפט שהם צריכים לקחת מהריאיון הזה? אם איראן תשנה את המדיניות שלה, המדיניות כלפי איראן תשתנה. שטח הפקר, פרק סיום העונה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11, מחר. שלום אדוני השר. בוקר טוב מר פישמן. אני יגאל גואטה, אני עושה עכשיו תוכנית בטלוויזיה. יגאל גואטה בא לעבוד. הוא חייב לענות לי, אני בא עם מצלמות. יש מאות אלפים כאלה. בשביל האזרח הקטן. אנחנו הולכים עכשיו לקרב של כל עם ישראל. האזרח גואטה, תוכנית חדשה, מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, העונה החדשה של כאן 11. התוכנית בחסות. חיים מאושרים מלאי תרבות ועניין בכפר הגמלאים נורדיה בלב השרון, מרשת מגדלי הים התיכון. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על
המקרה שבו מקור הפרנסה של בני האדם פוגע במקורות המזון שלהם. אנחנו מדברים על דג נסיכת הנילוס. הוא הפך למאכל מאוד פופולרי ומבוקש בסין. ועכשיו, בשל כך, הוא הולך ונעלם מבית הגידול שלו, אגם ויקטוריה שבאפריקה. וזה מעלה שאלות גדולות מאוד על הנושא שם. אנחנו אומרים ערב טוב לפרופסור ברטה לבבי סיוון, מהפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה מהאוניברסיטה העברית. שלום. ערב טוב. בואי רגע נסביר את הסיפור. אגם ויקטוריה באפריקה, נראה שנייה את המפה. לשם הובאה דג נסיכת הנילוס. שם התגנב. התגנב. איזושהי צורה. הנה, אנחנו רואים את אפיק הנילוס, אגם ויקטוריה. כן, אגם על הגבול בין כן. מרכז אפריקה, אגם גדול, של מים מתוקים, פי שלוש ממדינת ישראל בגודל. והנסיכה שהייתה דג נהרות, הובאה על האגם, ושם גדלה באושר ובאושר, ואז הגיעו הסינים שאוהבים, מסתבר, את שלפוחית הדג. של פוחית השחייה של הדג. מה רגע, זה אומר? עוד לפני. וואה, אוקיי. אז הדג הוכנס לאגם הגדול, מכיוון שהמים והתנאים והטמפרטורה הם אותו דבר כמו בנהר, בנהר הנילוס, אז הוא עלה ופרח. עלה ופרח בצורה כזאת שאכל את כל יתר הדגים הצמחונים שהיו באגם. ואז קרו כמה תהליכים במקביל. מצד אחד, זה נהפך ליצוא מספר אחד של המדינות שגובלות באגם, קניה, אוגנדה וטנזניה. זה נתן הרבה מקומות עבודה. כל נסיכת הנילוס שרואים, לא רק בסין, גם בישראל, ולא רק את שלפוחיות השחייה, גם את הבשר עצמו של הדג, בישראל, בארצות הברית, באירופה, הכל המקור הוא מנסיכת הנילוס. לא יודעים לסגור את מעגל החיים של נסיכת... הכל מאגם ויקטוריה. לא יודעים לסגור את מעגל החיים של נסיכת הנילוס בשבי, אנחנו לא יודעים עדיין לגדל אותה בחקלאות מים. רגע, שנייה אחת, מה זה לסגור את מעגל החיים? לסגור את מעגל החיים, זה אומר לגדל אותה בחקלאות מים, בלי קשר לאגם שהוא המקום, נאמר, הטבעי, פחות או יותר... במילה, למה אנחנו לא מצליחים לגדל את הנסיכה בבריכות דגים, כמו שאנחנו מצליחים כל דג אחר? כי זה דג טורף, זה מאוד מסובך, ועוד לא השקיעו מספיק כסף כדי לעשות את זה. היה לנו איזה פרויקט... מה מסובך? תעשי אותו בבריכה, תן לו אוכל, הוא יגדל. לא, זה לא כזה פשוט. צריך לדעת לרבות אותו, צריך לדעת מה להזריק לו כדי שהוא יתרבה, צריך לדעת את היחס בין הזכרים לנקבות, צריך לדעת מה להאכיל אותו בכל אחד מהשלבים השונים של חייו, זה הרבה יותר מסובך מה שזה נשמע. בוא נתקדם בסיפור. בדיוק. הכל היה טוב יפה. לחבר'ה שם היה פרנסה. נכון. כולם נהנו מהניסיטוס, עד שמה? עד שבאופן טבעי, מערכת אקולוגית כזאת, שיש בה דג טורף חזק, שאין לו טורפים שלו באגם, המספר שלו בהתחלה הלך ועלה ועלה, ואחר כך כמובן הוא ירד בצורה מאוד מאוד דרמטית. אפשר לראות גם בארץ, בהתחלה, לפני 20 שנה, היו פילטים ענקיים של דג נסיכת הנילוס, כי היו דגים של 100 ו-120 קילו. והיום אנחנו רואים פילטים קטנים כאלה של דגים הרבה יותר קטנים. נדבר שנייה על הסינים, מה הם גילו בדג? ואז הסינים יש להם איזשהו מאכל כמו שאנחנו אוהבים גפילטה פיש, וזה משהו תרבותי, ולא משנה מה הטעם, את זה אנחנו רוצים לאכול בחגים מסוימים. הסינים אוהבים לאכול איזשהו מרק שמורכב משלפוחית השחייה של הדג. שלפוחית השחייה היא שלפוחית הציפה. היא עוזרת לו לצוף. דרך אגב, זה גם אחד הדברים שעושה אותו כשר. הוא דג מפותח מבחינה אבולוציונית. ולכן הם מעוניינים רק בחלק הזה של הדג. בגדול חקלאות מים היא מאוד מפותחת בסין, ויש להם הרבה דגים אחרים, אז הם מעוניינים אך ורק בחלק הזה. מסתבר שיש, לפי המאמר הזה, סוחרים סינים שמגיעים לאוגנדה וקונים אך ורק את החלק הזה. אז תכף נדבר על ההשלכות של זה דרך דברים שאומרים שם הדייגים המקומיים אוגנדה וחלק מאנשי השלטון, הנה. Ya katira kukosibwa kwekuliyo kubalose nyinjo solo teka mwe biri nga ubyetu itebisiye nyabyo kulya byembute byo ate nuddanga bifude ate nga te kisubunga ukozibukoziro satenga tugula bigule in 2005 Uganda was able to export 36,000 metric tons of Nile perch but by 2008 we have been able to export 23,000 tons. וקרה עוד דבר, מכיוון שהנסיכות הם דג טורף, נעלמה הדגה המקומית שהייתה הדיאט, התזונה כמעט ההכרחית של המקומיים. של המקומיים. שזה, אני חושבת, סיפור הרבה יותר חשוב ומשמעותי ועצוב במידה מסוימת. צריך להבין קצת על התרבות של המקומיים. אנשים שחיים למרגלות אגם, בדרך כלל ניזונים בתזונה שקשורה מאוד למה שהאגם יכול להפיק, וכל אב משפחה היה יוצא
לאגם ודג דגים, וזה היה מקור החלבון היחיד של הילדים שלו. בשר מאוד יקר ולא בא בחשבון, ירקות ופרות אוכלים בכמות מאוד גדולה, אבל זה לא חלבונים. ואפשר באמת לראות יחד עם העלייה בגודל ובמספר של נסיכת הנילוס, עלייה בכל המחלות והפרמטרים שקשורים לנוטרישן, לתזונה מאוד גרועה. במילה אחת, מה עושים? אז לנו היה פרויקט מאוד מוצלח וארוך, שבו ניסינו לעזור למקומיים לגדל את הדגים שנעלמו, לא את הנסיכה, אלא את הקרפיונים שהיו באגם, בבריכות. שמאוד דומים לקרפיונים הישראלים, בבריכות בתוך הכפרים. ובאמת, בכל כפר כזה הייתה בריכה קטנה, שהיו בה כמה קרפיונים, וכל אמא הייתה הולכת פעמיים בשבוע, דגה איזה כמה דגים, ונותנת לילדים לאכול, וזה היה מקור החלבון היחיד שלהם. זאת אומרת, זה לא היה, זה עדיין. ועכשיו זה בדיוק מה שהדילמה שלהם, האם הפרנסה יותר חשובה, אם יחזירו את הנסיכות לאגם. ברטה לבבי סיוון, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על מיכאיל גורבצ'וב, המנהיג האחרון של ברית המועצות כפי שהייתה. סרט תיעודי חדש של הבמאי הגרמני ורנר הרצוג מספר את סיפור חייו של גורבצ'וב באמצעות ראיון בלעדי איתו, וגם מנסה להתחקות אחר האופן בו הוביל גורבצ'וב את פירוק הגוש הקומוניסטי, ועל כך אנחנו רוצים ושמחים מאוד לדבר איתך, נתן שרנסקי. שלום, ערב טוב. התלבטנו קודם שנינו מחוץ לאולפן, איזה סופר לתת לך, מה לכתוב תחת שמך? אסיר ציון, אסיר פוליטי שהשתחרר את גורבצ'וב, שר בממשלת ישראל. אני לא התלבטתי, אני אמרתי לך, בעל של אביטל, סבא לשבעה נכדים, אבל אתה לא רצית ככה, לא? אבל התחלנו מזה שבעצם אתה היית האסיר הפוליטי הראשון שגורבצ'וב שחרר. זה נכון. והוא אמר גם למה, הוא אמר, בכל מקום שבאתי, היו אומרים, מדברים איתי על שרנסקי, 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 ולא ידעתי מי זה שרנסקי. חזרתי, קראתי וחשבתי, בשביל מקרה כזה אנחנו סובלים כל כך הרבה, ככה הוא סיפר אחר כך. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך על, באמת על מורשתו. כן. בוא נראה דברים שהוא אומר בסרט הזה של ורנר הרצוג, כן. לגבי מה שהוא ניסה או רצה או חשב שהוא הולך לעשות אז בימי הפרסטרוקיה. Я думаю, то, что мы делали, оно все-таки направлено на преобразование. Больше демократии. Вот первое, главное. Дальше у меня еще значило, что больше социализма. Ставка на то, что больше, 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 супер, супер, супер заход. Это все несерьезно. Вернее, это серьезно, но это не в ту степь. הוא בעצם אומר, רציתי גם וגם. ואני רוצה לשאול אותך, למה גורבצ'וב שהיה נערץ על ידי כל העולם, נערץ, לא זוכה לאותו מעמד ופופולריות דווקא בתוך רוסיה? אני אגיד לך, ברוסיה חושבים, לא רק ברוסיה, בברית המועצות לשעבר, הרגישו בדיוק מה שהוא עכשיו אומר. שהוא לא כל כך היה מבין מה הוא עושה שהוא מפרק את ברית המועצות. הוא רצה למעשה להציל את הקומוניזם. להציל את הקומוניזם. להציל, כמו שהיו אומרים, צריך לתת פנים הומניים לסוציאליזם, לקומוניזם. והוא חשב, הוא היה ממש קומוניסט אידיאליסט, הוא חשב שאם הוא יוריד לחץ על העם, ייתן קצת יותר חופש, אז גם כל המערכת תהיה יותר יעילה, כי אנשים יהיו פחות עבדים ויעבדו יותר טוב, וגם מערב יפסיק ללחוץ וישתף פעולה. מה שהוא לא היה מבין, שאין דבר כזה, קצת חופש. או שאנשים חופשים או לא, ברגע שאין פחד, ברגע שקגב מוריד את הלחץ, אנשים רוצים חופש, גם חוזרים להיות נוצרים ויהודים וארמנים ואוקראינים, וכל עסק מתפרק. אז מי שרצה לשמור על ברית המועצות, כעס למה הוא פירק אותו. מי שרצה יותר חופש ודמוקרטיה, כעס למה הוא אחר כך ניסה לעצור. הוא באמת, הוא לא רצה שיהיה עוד מפלגה חוץ מקומוניסטית. כן, הוא ניסה גם לשמור את אוקראינה בתוך הברית. הוא רצה לשמור אוקראינה, לשמור לטביה. הוא רצה לשמור על ברית המועצות יותר הומני, אבל קומוניסטי. וזה מזל שלנו, שבגלל שהוא היה קומוניסט, הוא לא היה מבין שאין דבר כזה חופש חלקי. או שיש חופש או שאין חופש. סיפרת לי, שאלתי אותך אם פגשת אותו, ואמרת לי שכן, והוא כעס עליך. למה? כן, הוא חשב שאני
אסיר תודה, שאני חייב להודות קודם כל לו על השחרור שלי. וכל פעם שהיו שואלים אותי, גם בנוכחותו, אז אני אמרתי, קודם כל, תודה רבה לנשיא ארצות הברית וכל היהודים בעולם שלחמו. שנית, תודה לדיסידנטים ברוסיה שלחמו מבפנים. ושלישית, כמובן, גם לקרבצ'וב, שהוא פירק קומוניזם כמה שנים לפני שהוא היה מתפרק בעצמו. זה 86 נדמה לי, אתה על הגשר, משתחרר, הנה אתה יכול לראות פה. והוא לא אהב שאתה נתת לו רק את המקום השלישי. מה זאת אומרת, שאני אחרי רייגן ואחרי סחרוב, כך הוא אמר לי. אני אמרתי, זה מאוד מכובד להיות אחרי רייגן ואחרי סחרוב. ואז הוא היה קצת פגוע. למה רייגן לפניו? כי, תראה, ברגע שמנהיג של מערב, סוף סוף קרא ברית המועצות, Evil Empire, אימפריה רשע. אז אנחנו בבית סוהר הבנו שסוף סוף מערב מבין מהי טבע של ברית המועצות. ותמיד היינו בטוחים. ברגע שעולם חופשי יבין טבע אמיתי של ברית המועצות, אין לברית המועצות סיכוי. ורגע ממש לחץ מאוד. ושנית זה סחרוב כמנהיג של דיסידנטים, שגם תחת לחץ הכי כבד היו שומרים על החופש בתוך ברית המועצות. אני מסכים איתך. כן. שגם אם זה לא היה גורבצ'וב, אלא היה מישהו אחר, ברית המועצות לא הייתה שורדת. אבל זה לא היה יכול לקחת נכון, שנים. נכון, נכון, כן. גם בלי גורבצ'וב. אבל כן. יש דבר אחד שגורבצ'וב, ההיסטוריה יכולה לזקוף לזכותו, וזה את זה שהוא נתן לתהליך כבר לקרות ללא שפיכות דמים. אין ספק. ואני רוצה להראות לך ספק. את הקטע שמדבר עליו מיקלוש נמת. כן. שהיה ראש ממשלת הונגריה בנפילת מסך הברזל, כשההונגרים כבר מתחילים לעשות הפגנות, והוא מספר על התגובה של גורבצ'וב, כשהוא, ראש ממשלת הונגריה, בטוח שתכף הסובייטים שוב שולחים את הטנקים, כמו ב-56, הנה מתוך הסרט. After 40 years of one-party system, the Hungarian people and society is going to vote us out of the power. What will you be doing with your troops on the soil of Hungary and by that time, I knew that they stationed a couple of nuclear warheads targeting Italy and France. And that moment, he grabbed the arms of his chair and told me quite clearly, until I am sitting in this chair, there will be no repetition of 56. אני מסכים לגמרי. אחרי שלטונות ששלחו טנקים להונגריה ולפראג, אנחנו דיסידנטים שראינו איך ברית המועצות התפרק, אף פעם לא חשבנו שזה יהיה בלי שום ירי מצד ברית המועצות. אני רוצה שנראה את האפילוג אולי. הדברים בסוף, לקראת סוף הסרט ששואלים את גורבצ'וב, איך הוא רואה את המורשת שלו ואיך היה רוצה להיזכר, הנה. были у нас довольно большие желания продвинуть демократию в стране. И тут было сделано немало, но до конца не дотянуло. What should be on your gravestone? Я не от себя, а повторю то, что однажды прочитал на могиле. Мы старались. ניסינו ולא הצלחנו, אתה מחייך. אני, היית 9 שנים בכלא, כן. מתוכם 4 שנים בבידוד ו-400 יום בצינוק. 405 ימים בצינוק. אתה רואה את גורבצ'וב, את האנשים האלה, אתה כועס? יש בך זעם? לא, באמת, בכלל אני לא כועס. אני בא לרוסיה, אני בא למקום ששם ניצחנו. וטוב להרגיש, למרות שהייתה אימפריה כל כך חזקה, אנחנו עם יהודי, ניצח, אז אני מרגיש רק טוב. נתן שרנסקי, מי שהיה אסיר ציון הראשון שגורבצ'וב שחרר, אמרת לי 9 שנים בכלא, 9 שנים בממשלת ישראל. ו9 שנים בסוכנות יהודית. תודה רבה, נתן שרנסקי. תודה רבה. אנחנו מסיימים את תוכניתנו כאן, אנחנו זמינים כל הזמן במייל שמופיע כעת על המסך, העולם המחכה לכם בכל מקום שתרצו. אנחנו נהיה כאן שוב מחר בשעה הקבועה שלנו 6:50.